תודה שהזמנתם אותי, שמח. אני רם יונס, אני אקטיביסט, מה שפעם הייתי מגדיר את עצמי אקטיביסט פוליטי, היום אני יותר מגדיר את עצמי כאקטיביסט פוליטי תרבותי. אני גם חלק מהקולקטיב והצוות של שיחה מקומית, אתר שיחה מקומית, שם אני גם כותב ועורך. חגי, הבוס שלנו, נמצא איתי כאן, שזה מגניב לגמרי. והמנהלת שלי ביסודי, גברת משדלין בד, אז גם כן נמצאת מולי. כך שתאמינו לי, אני טיפה, אני עושה הרבה דברים כאלה, אבל הפעם אני סופר מתרגש. בכל זאת, לא כל יום יוצא לי להציג מול המורה והמחנכת והמנהלת שלי. טוב, ביקשו ממני לדבר על תרבות פלסטינית ועל התנגדות פלסטינית, ואיך תרבות פלסטינית יכולה לשמש כסוג של התנגדות, מה שאנחנו קוראים באנגלית cultural resistance. אני אדבר על זה, אני אדבר על היוזמות התרבותיות החדשות בפלסטין, על הגיל השלישי, הדור השלישי של הנכבה, אני מגיע מהדור הזה, ואיך אנחנו הצלחנו להשתחרר מהפחדים והחסמים שהיו להורים שלנו ולדורות הקודמים, ולהתחיל לדבר עם העולם באופן ישיר, באופן תרבותי, בשפה עולמית, בשפת המוזיקה, בשפת הקולנוע, בשפת האומנות, שפה שכל העולם מבין אותה. לפני שאני אכנס לפרטים האלה, אני יודע, שמעתי גם, אמרו לי פה שהשם שיחה מקומית ומגזין 972 עלה קצת בסדנאות הקודמות או בהרצאות הקודמות. אני בכל זאת רוצה להתחיל ולדבר קצת על שיחה מקומית. אני רוצה להמחיש לכם את עניין האינדי, על מה זה להיות פעיל אינדי, מה זה להיות עצמאי לגמרי, מה זה להיות פעיל תרבותי אינדי, איך לעשות פרויקטים שהם אינדי לגמרי, גם בעולם העיתונות. ועל הדרך להביא לכם דוגמאות שיותר תצליחו להתחבר אליהם, יותר תבינו אותם על התחלה, ואז נתחיל לדבר על תרבות, אומנות. ואיזה כיף, אני הולך לדבר על עצמי הרבה, אז אני אענה מזה, לא יודע מה איתכם, אני הולך ליהנות מזה. טוב, אז כמו שכבר אמרתי מקודם, אני מגיע מאתר שנקרא שיחה מקומית, וגם אגב מגזין 972, שהוא אתר האחות באנגלית. מה ששיחה מקומית עושה, שיחה מקומית הוא אתר עצמאי לגמרי, מה ששיחה מקומית עושה, הוא מביא חדשות שהן בז'אנר קצת שונה ממה שמצוי במיינסטרים הישראלי, מה שנקרא activist journalism, עיתונאות שהיא אקטיביסטית. עכשיו, אלה סוגי עיתונאות יש בישראל, אלה סוגי עיתונאות יש בעולם שכולנו מכירים אותם. כולנו מכירים את הארץ, כולנו מכירים את ערוץ 2, כולנו מכירים את ערוץ 10, כולנו מכירים את הניו יורק טיימס, כולנו מכירים את הוושינגטון פוסט וגם אל ג'זירה. כולנו מכירים את האתרים האלה. המידיה אאוטלטס האלה הם מידיה אאוטלטס מסורתיים. הם מידיה אאוטלטס שעושים דברים בצורה מאוד מאוד מסורתית. השם המקצועי של זה זה access journalism. מה שאנחנו עושים זה אחרת לגמרי. אני לא בא וטוען, ככותב בשיחה מקומית, כעיתונאי בשיחה מקומית, אני אף פעם לא בא וטוען, אני אובייקטיבי. אני עכשיו לא ימין ולא שמאל. והנה, קבלו את הידיעה. הנה, קבלו את הפרשנות שלי, אבל אני אובייקטיבי. שזה מה ש... במקומות אחרים כן עושים. אני בא ואומר לכם, מלכתחילה, מראש, אני בא ואומר, אני שמאל. יותר מזה, אני פלסטיני. ואני מחייב את עצמי לסטנדרטים מאוד מאוד גבוהים של עיתונות. אני דואג לארוז את החדשות ואת הידיעות ואת הדעות שלי בצורה שתהיה ברורה לכולם, נגישה לכולם, תוך שמירה על סטנדרט עיתונאי מאוד מאוד גבוה, מה שאני מניח שלפחות רובכם יודעים, לא כל כך מתקיים בישראל. אז כשעובדים במסגרת כזאת, והיה לי באמת הכבוד להיות עם שיחה מקומית על ההתחלה, מתחילים לשים לב לדברים. כשמבינים מה זה להיות עצמאי לגמרי, וכמה זה קשה, וחגי יכול גם להגיד לכם כמה מילים, כמה זה לפעמים קשה להשיג כסף לפרויקטים כאלה, כשמבינים מה זה להיות עצמאי, והמאבק של להיות עצמאי, ולהצליח ולסגשג עדיין כעצמאי, שמים לב גם לאנשים אחרים שעושים את זה. ולשמחתי, בשנים האחרונות, חלק גדול מאוד מהפלסטינים, עדיין לא מספיק, אבל זו תחילתה של מהפכה, לא פחות. תחילתה של מהפכה, חלק גדול מהפלסטינים אזרחי ישראל, היום עצמאים ועובדים באופן עצמאי לגמרי. הם יוצרים תרבות באופן עצמאי לגמרי. חשבתי להביא לכם כמה דוגמאות מעולם העיתונאות. אני חושב שאני פחות, אני לא אביא אותם, לא חושב שצריך. במקום זה נדבר על דוגמאות מעולם התרבות.
טוב. 2017 הייתה חתיכת שנה. ב-2017 קרו שלושה דברים חשובים לתרבות הפלסטינית, שאני בטוח שעוד כמה שנים אנחנו נזכר בשנה הזאת ונגיד זו הייתה שנת המפנה שלנו. מה קרה ב-2017? פסטיבל הסרטים העצמאי בחיפה, שהוא פסטיבל פלסטיני ועצמאי לגמרי שהתקיים בחיפה, הפלסטיין מיוזיק אקספו, שהיה לי הכבוד להיות אחד מהמייסדים שלו, פסטיבל מוזיקה פלסטיני, שהמטרה שלו היא לחבר בין סצנת התרבות הפלסטינית, המוזיקה הפלסטינית, לבין תעשיית המוזיקה העולמית, ומהרג'אז. מהרג'אז הוא פסטיבל ג'אז, מסחרי לגמרי, שתי היוזמות הראשונות לא היו מסחריות. המהרג'אז הוא יוזמה מסחרית לגמרי, גם התקיים בחיפה בפעם הראשונה ב-2017, והוא התקיים גם השנה לפני, האמת שהוא, לילי, הוא נגמר לפני שבועיים האמת, המהרג'אז. עכשיו, מה משותף לכל הפרויקטים האלה? כל הפרויקטים האלה הם דבר חדש, הם דבר שעד עכשיו לא היינו רגילים אליו בפלסטין. ואני בכוונה, אני כל הזמן, אני אחזור לפוליטיקה ואני אחזור לזיכרונות שלי ולפעמים שהייתי יוצא להפגנות כדי להמחיש לכם עד כמה הדבר הזה באמת חדש במציאות שבה אנחנו חיים, ואיך לפלסטיני שחי במדינת ישראל, הדברים האלה הם לא מובנים מאליו. לא מובנים מאליהם. אני זוכר שכשהייתי ילד, לא הייתי ילד, כשהייתי יותר צעיר בוא נגיד, הייתי יוצא להפגנות, נעצרתי כמה פעמים, ותמיד, תמיד, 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 אחר כך שהייתי יושב במעצר בית, הייתי מקבל טלפון מהדודה. למה לך להפגין? למה לך להצבן אותם? ירדפו אחריך, יעשו לך את החיים, אל תתעסק איתם. דודה שלי בת 75. היא זוכרת את המשטר הצבאי. היא זוכרת את כל הטראומות שהגיל שלה עבר. המשפחה שלה עברה טראומה משפחתית. אז הפחדים האלה של אנשים שהיו כאן ב-48 והיו כאן בשנות ה-60 וזוכרים, עברו לדור הבא, לגיל השני, לדור השני של הנקבה, והם גם עברו לחלק מאיתנו, הדור השלישי של הנקבה. למזלנו, הם לא עברו אל כולנו. חלק גדול מאיתנו משוחרר מהפחדים האלה. וכשמשוחררים מפחדים, מה קורה? לא מפחדים ליצור, לא מפחדים לעשות, לא מפחדים להסתכן. מצד שני, אנחנו כיום במציאות שבה קשה ליצור. הרי קשה לנו ליצור. בשביל ליצור משהו צריך תקציב, נכון? כשיש שרת תרבות שפועלת כדי למנוע תקציבים מיוצרים פלסטינים, כשיש אווירה כללית של לא לתת לערבים, למרות שזה כסף שמגיע לנו, כי אנחנו משלמים מיסים, אז מאיפה מביאים את הכסף? מאיפה מביאים את המימון? אני אספר קצת על הפלסטיין מיוזיק אקספו, רק כדי להמחיש לכם, אני אתן לכם טעם קטן ממה היה השנה ברמאללה, זה פסטיבל שקיימנו אותו ברמאללה. טוב, אז מה זה הדבר הזה שראינו עכשיו? זה היה פלסטיין מיוזיק אקספו, מה שאמרתי מקודם, פרויקט שכל התכלית שלו היא לחבר בין סצנת המוזיקה הפלסטינית לתעשיית המוזיקה העולמית. עכשיו, למה זה חשוב? מי שיכול לחשוב, למה חשוב לי כרמי לחבר בין סצנת המוזיקה לתעשייה העולמית? זה כל מה שעולה לכם לראש. כלומר, אני רוצה להשתמש במוזיקה כדי לגרום לעזור לאומנים ערבים, לאומנים פלסטינים, להגיע לחול ו... נכון, מה עוד? סליחה? כן, זה די, כן, נכון, גם. מה זאת אומרת? כן. זה נקודה מעניינת, אדוני, אני אתייחס אליה עוד מעט, אבל זה לא מה שחשבנו עליו כשהקמנו את הפלסטיין מיוזיק אקספו, ואני בדיוק אתייחס לנקודה הזאת עוד מעט. סליחה? כן, זו לא הייתה המטרה, אגב. זו לא הייתה המטרה. הפלסטיין מיוזיק אקספו הוא לא פרויקט שתכליתו לחבר בין החברה הישראלית לחברה הפלסטינית, להפך. לא לכתב, אבל פשוט זה לא... אולי גם להגיד קצת את הסיפור.
לנצל... כן, זה טרנד שהיה קיים עד לפני כמה שנים, וכיום זה קצת פחות לצערי, אבל כן, אני מבין למה את מתכוונת. כן, כל מה שאמרתם נכון, אני, אבל יש משהו שפשוט, ואני מבין את זה, אני מבין למה לא הצלחתם לחשוב על זה, כי זה משהו שברגע שאנחנו מספרים את זה לאנשים מהתעשייה העולמית, הם נדהמים. אין תשתית, תשתית פה, תשתית לתעשיית מוזיקה פלסטינית. כדי שתהיה פה מוזיקה פלסטינית, כדי שליוצרים יהיה בית ושיצליחו ליצור, צריך שיהיה להם תשתית, נכון? יפה, מה זה תשתית? בואו נסתכל עכשיו על תעשיית המוזיקה הישראלית. מי מכם היה בהופעה של זמר או זמרת או להקה לאחרונה? יפה. יש לך את האפשרות הזאת, נכון? אתה עכשיו יכול לנסוע לתל אביב, להיכנס לאיזה ונוש שתרצה, היום מופיע, לא יודע, היום מופיע ברי סחרוף, אתה יכול לצאת בחמישי לקיסר, שלום ארצי מופיע שם. יש ונוש, יש חברות תקליטים, יש אבא ואימא לאומן, הוא יכול ללכת, לקבל דיל מחברת תקליטים ולהקליט את האלבום שלו, נכון? הדברים האלה לא קיימים אצל המוזיקאי הפלסטיני. היה נמצאת פה? היה. כן. היה כמוזיקאית פלסטינית, והיה, תקני אותי אם אני טועה. היה כמוזיקאית, לא, בסדר, את יכולה להישאר שם, בסדר, נו. היה כמוזיקאית פלסטינית, שרוצה לשחרר אלבום, יהיה לה מאוד מאוד קשה להגיע לאלה שיש להם את הכסף, לאלה שיתנו לה את הבית, לאלה שיביאו לה את המפיק, כדי שיפיק לה את האלבום, לאלה שיקליטו לה, לאלה שאחר כך יעשו דיסטריביושן, שיפיצו את האלבום שלה, שיפיצו את המוזיקה שלה. יודעים מה חמור מזה? להיה אין איפה להופיע. אין לה איפה להופיע. אין מספיק וניוס פלסטינים. אין מספיק ברים, אני מדבר אפילו על במות קטנות, אין מספיק ברים פלסטינים. חיפה משתנה, וזה משתנה ואני אגע בזה בסוף. אבל אתה צודק, נכון מאוד. עדיין לא... אנחנו נגע בכל המקומות האלה, אנחנו נגיע לזה, אבל זה יפה שאתם חושבים גורל למקומות האלה. למה? ואגב, מה שאני אומר נכון גם לגבי עזה והגדה. גם בעזה וגם בגדה, מוזיקאים פלסטינים מתלוננים על זה שהתעשייה פשוט לא קיימת, שאין תעשייה. עכשיו בואו נחשוב ביחד למה. והסיבות לעובדה של המוזיקאי הפלסטיני ב-67 אין בית ואין לו איך לסגשג, וקשה לו יותר לסגשג, הן די דומות לבעיות מעין סביב למוזיקאי ב-48 בתוך מדינת ישראל, אבל יש כמה דברים שהם שונים. כשאתה נמצא תחת כיבוש, כשאתה נמצא בעוני, כשאתה מושם בעוני, כשאתה חי כל החיים שלך בעוני, יהיו לך מן הסתם סדרי עדיפויות, נכון? במקום לפתח את המוזיקה שלי, במקום לפתח את הקולנוע שלי, במקום לפתח את האומנות שלי, אני אהיה טרוד ועסוק בזה, שאני צריך להביא פרנסה לילדים שלי. במקום לחשוב על איך להיכנס לביזנס חדש עכשיו, ולגרום לתעשייה, להתחיל תעשייה, ממש תעשייה, אני אחשוב על ללכת על דברים יותר בטוחים. אגב, מהסיבה הזאת כולכם רואים באקדמיה הישראלית, ערבים שיותר מעדיפים ללכת על מקצועות יותר בטוחים, כמו הנדסה, משפטים, רפואה, רוקחות. כך שעם שנמצא תחת כיבוש, זו המנטליות שלו. ועם שנמצא במקום מאוד מאוד עני ומאוד מאוד מדוכא, תמיד תהיה לו הבעיה הזאת. עכשיו, זה לגבי מה שקורה בגדה, מה שקורה באדמות 67. לגבי מקומות אחרים, בואו נחשוב מה קורה בתוך מדינת ישראל. אני אתן לכם סיפור שאני יודע שהם לא התנגדו שאני אספר אותו, הם חברים שלי, אז זה בסדר. לפני תקופה, לפני משהו כמו 10 שנים, הגיעה חברת תקליטים ישראלית די גדולה, ופנתה ללהקת דם. להקת דם היא להקת היפ-הופ מלוד. וביקשו מהם לעשות אלבום ביחד, להקליט אלבום ביחד עם אביב גפן. אלבום שבו ישירו על דו-קיום ושלום ולא יודע מה. הציעו להם סכומי כסף מטורפים. דם אמרו לא, אנחנו לא נעשה את זה. למה הם אמרו לא? כי חברת התקליטים באה עם תכתיבים. באה ואמרה להם, אתם תשאירו רק על מה שאני אסרטט לכם, שמותר לכם לשיר בגבולות המותר. אתם תשאירו רק על דו-קיום, תשאירו רק על שלום, וכמה אתם רוצים לחיות עם אביב גפן. והוא יעשה אותו דבר. אתם לא תשאירו על הדיכוי שלכם. אתם לא תחשפו את הדיכוי שלכם. אותנו זה לא מעניין. אנחנו רוצים למכור עכשיו. אל תבאסו לנו אנשים. כך שאומן פלסטיני ברגע שהוא
אם יתמזל מזלו ותפנה אליו חברת תקליטים ישראלית, לרוב זה יהיה תוך התניות פוליטיות, עם כמה התניות פוליטיות למען האמת. ויש עוד כמה סיפורים כאלה. שלא לדבר על זה שבכלל בפלייליסטים של תחנות הרדיו הישראליות, ההמון הפלסטיני לא קיים. להוציא אולי את 88 FM ששמים מוזיקה ערבית לפעמים, לא תמיד מוזיקה פלסטינית, אלא מוזיקה ערבית. מתי בפעם האחרונה שמעתם באקו 99 FM, רדיו תל אביב, גל גלץ, שמעתם מוזיקה ערבית. עכשיו זה עוד משהו. בתעשיית המוזיקה הישראלי, כשגלגלץ הם למעשה אלה שנותנים את הטון וקובעים את הטון, איזה אומן פלסטיני יוצא להיות מושמע בגלגלץ? היית רוצה להיות מושמעת בגלגלץ? זה גם כן בעיה. כך שפוליטית זה פשוט לא מסתדר. עכשיו תבואו ותגידו, אוקיי, אז למה אין מספיק, וניוז בתוך מדינת ישראל שהם לפלסטינים, שהם נמצאים שם בשביל פלסטינים? למה אין מספיק מפיקים? למה אין מספיק מקומות להקליט להם? למה אין לייבל קמפניז, חברות תקליטים? מאותה סיבה שאמרנו מקודם, שאתה נמצא תחת דיכוי, סדר עדיפויות של חמישתנים, ובכל זאת, בכל זאת, בכל זאת, כל הדבר הזה מתחיל להשתנות עכשיו. אנחנו לא ב-48 ולא 56, בדיוק, נכון מאוד. והעניינים מתחילים להשתנות. הגיע הדור שלי, ואמר שנייה. בואו נשתחרר מכל הפחדים והחסמים של ההורים שלנו. הבנו, אנחנו לא חלק מהמיינסטרים הישראלי, הם לא רוצים אותנו, הם רוצים רק לשים עלינו מגבלות פוליטיות, הם לא באמת ייתנו לנו ליצור אמנות חופשית, אז בואו נעשה דברים שהם שלנו. ויש עכשיו מפיקים פלסטינים, יש עכשיו מקומות שאפשר להופיע בהם, בחיפה, כמו שאמרנו מקודם, ואנחנו שוב, אנחנו נדבר על זה גם בסוף, על הווניוס שבהם אפשר להופיע, אבל עדיין לא מספיק. עכשיו, למה אני מדבר על כל הנושא הזה? הרעיון מאחורי הפלסטיין מיוזיק אקספו היה לחבר בין סצנת המוזיקה המקומית ותעשיית המוזיקה העולמית. ללמוד, אנחנו רצינו ללמוד מהם איך עושים את זה. איך וורנר, איך סוני מיוזיק, איך הם עושים את זה. כדי לעשות את זה אצלנו. וגם ללמוד מהטעויות שלהם. אני לא מדבר על מנגנון של קופי פייסט, אני לא מדבר על מנגנון שבו אנחנו פשוט נעתיק מהם כל מה שהם עשו. אנחנו נלמד מהדברים הטובים שהם עשו, ונלמד מהדברים הלא טובים שהם עשו. כדי לעשות את זה, אנחנו מביאים גם את האנשים האלה מתעשיית המוזיקה העולמית, פעם בשנה, לכמה ימים ברמאללה. עכשיו, למה רמאללה? רמאללה כי אני לא יכול לעשות את זה בחיפה. איך אני יכול לעשות פלסטיין מיוזיק אקספו בחיפה? כן. כן. אבל בכל זאת, בחרנו את רמאללה, תאמין לי, רצינו לעשות את זה גם ברמאללה וגם בחיפה. ב-2017, כשהתחלנו את הפלסטיין מיוזיק אקספו, חשבנו לעשות את זה גם פה וגם שם. לוגיסטית, אנחנו אינדי, אנחנו עצמאים לגמרי, ותכף נדבר גם על המימון שלנו, איך הצלחנו לעשות מימון, להשיג מימון. כך שבמגבלות תקציביות קשה היה לנו לעשות את זה בשתי מקומות, ובסוף החלטנו לעשות את זה ברמאללה. למה? כי אנשים כמוני, כמו היה, שהם אזרחי מדינת ישראל, יוכלו לנסוע לרמאללה ולהשתתף בזה, אבל אנשים מרמאללה לצערנו לא יוכלו להגיע לחיפה או ליפו או לנצרת ולהשתתף. כך שעשינו את זה ברמאללה. ולמשך 3 או 4 ימים אנחנו חושפים את הדלגטס, את האנשים שמגיעים מחול, מתעשיית המוזיקה העולמית, ואני מדבר על אנשים שהם מאוד מאוד חשובים ומאוד ידועים. בשנה האחרונה, באפריל האחרון, היה לנו את בריין אינו, מי שמכיר את בריין אינו, שפשוט הוא בעצמו פנה אלינו אחרי ששמע על הצלחה הגדולה של 2017, וביקש להשתתף, וביקש להעביר סדנה לאומנים פלסטינים. כך שמגיעים הדלגטס, מגיעים אנשים כדוגמת בריין אינו, ועוד אנשים מחברות תקליטים, אנשים שמארגני פסטיבלים, בוקינג אייג'נטס, מנג'רס, ומעבירים סדנאות לאומן הפלסטיני איך לכתוב שיר, איך לתת הופעה טובה. עשינו להם גם ליסינינג סשן. כל אומן פלסטיני יכל להשמיע את השיר שלו לפאנל של מומחים, שאמרו לו אחר כך נתנו לו פידבק, מה הוא עושה נכון, מה הוא לא עושה נכון. סוג של כוכב נולד, רק לעשות את זה בצורה איכותית וטובה וקונסטרקטיבית. בנוסף לזה, אנחנו ניצלנו את השהות שלהם, של אותם אנשים חשובים שהגיעו מחול, כדי להראות להם את פלסטין, כדי להראות להם חיים תחת כיבוש. להראות להם למה אין פה סצנת מוזיקה. למה קשה לבנות פה סצנת מוזיקה. הכישרון נמצא, אל תבין אותי לא נכון. הכישרון נמצא. אדם יצירתי יהיה יצירתי גם תחת כיבוש. פשוט לא יהיה לו אוטלט, לא תהיה לו אפשרות אולי להוציא את זה בקלות. אבל היצירתיות עדיין תהיה שם. הגברת שנתנה לכם הופעה מקודם היא בכלל אדריכלית.
אז זה לא מנע ממנה להיות גם מוזיקאית. כך שחשוב היה לנו להראות לאותם אורחים שמגיעים מחול, שאוקיי, יש פה כישרון, יש פה אפשרות ליצור, אבל תבינו איך אנשים האלה חיים. אז במשך 3-4 ימים גם הסתובבנו אותם במחנות פליטים, והראינו להם איך למרות הכיבוש, האנשים האלה כן מצליחים ליצור. אני רוצה לדבר על, על, על PMX, PMX הראשון, PMX 2017, הפלסטר מיוזיק אקספו ב-2017, ואיך הצלחנו לממן אותו. לא פנינו לשום גוף ממשלתי, בטח שלא פנינו לשום גוף, לשום משרד ממשלתי בישראל, כי קוראים לנו הפלסטר מיוזיק אקספו. לא פנינו לשום גוף ברשות הפלסטינית, כי אנחנו לא מאמינים ברשות הפלסטינית, ולא מאמינים באמת שהם סוכני שינוי. כך שחשבנו פשוט לעשות את זה בצורה מאוד מאוד ישירה. עשינו קמפיין למימון המונים. אחד מהמייסדים, התמזל מזלנו, ואחד מהמייסדים הוא בעל לייבל קמפני בלונדון. ודרך הקשרים שלו הצלחנו גם כן להשיג קצת מימון. ידענו איך לדחוף נכון את קמפיין גיוס ההמונים. ועשינו את PMX הראשון בתקציב מינימלי של 40 אלף דולר. שזה כלום, ואני מדבר איתכם על פרויקט ענק, אתם ראיתם את הבמה שלנו, את ההופעות, קיבלנו המון דברים בחינם, כי המון אנשים התגייסו לזה. בית המלון, איפה שקיימנו את זה, באבניו, ברמאללה, זה נקרא גרנד פארק הוטל, הוא בדרך כלל מזכיר את הבמה הזאת שהוא נתן לנו, הוא מזכיר את הבמה הזאת ב-$3,000 or $4,000 ללילה, קיבלנו אותה בחינם, ל3 ימים. קיבלנו חסויות, בנק פלסטין, בא פשוט ונתן לנו כסף, אמרנו, חבר'ה, זו יוזמה תרבותית, אני רוצה כסף, אל תפרסמו, אל תגידו שנתת לכם כסף אפילו. הייתה התגייסות מסוימת. ב-PMX השני כבר היה לנו יותר קל, כי היינו מפורסמים, פתאום בריין אינו פונה אלינו, פתאום אנשים רוצים לתמוך, פתאום ממשלת גרמניה שמעה על זה ורוצה לתת קצת כסף. מה אני מנסה להגיד פה? דיברנו ישירות עם העולם, בלי מתווכים, בלי מירי רגב בדרך, בלי לריב עם משרד התרבות. בלי כן צנזורה, לא צנזורה, כן מימון, לא מימון. דיברנו עם העולם, והעולם שמע אותנו. ב-PMX הראשון, מתוך 21 להקות שהופיעו, 9 אקטים הוכתמו. כשאני אומר אקט, אני מתכוון לזמר או זמרת או להקה. 9. עכשיו, מי שקצת בקיא בעולם הזה, יודע שבפסטיבלים כאלה בדרך כלל לא מחתימים כל כך הרבה. ב-PMX השני החתימו, מתוך 25 אקטים, החתימו 5. אקטים. עכשיו שומע החתמה, אני מדבר, בין אנחנו מדברים על חוזה לחברת הקליטים, או מדברים על הופעות בחו"ל, על סיבוב הופעות, על מנג'ר חדש שבא והחתים את האומן. אני עדיין זוכר איך ב-PMX הראשון, בפלסטר מיוזיק אקספו הראשון ב-2017, העורך של הבילבורד מגזין בארצות הברית, שהיה בין האורחים, בא ואמר לנו, שאלו אותו, אחד המוזיקאים שאל אותו, כדאי לי להשאיר באנגלית או בערבית? העורך הסתכל עליו ואמר לו, לא, תשאיר רק בערבית. אתה יודע למה? אז אמר לו, למה? ואז אמר לו, כי פשוט מאוד, לך, כאומן פלסטיני, יש סיפור שאף אחד בעולם הזה לא יודע לספר. ספר אותו הכי טוב שאתה יכול, והכי טוב שאתה יכול זה לעשות את זה בשפה שלך. ספר אותו בערבית. ותאמין לי, מספיק אנשים ישמעו אותך. אני אהיה זה שאנסה לעזור לך להגיע לעולם. יש לך מסר, יש לך סיפור, אנשים צריכים לשמוע אותו. זו למעשה, כאילו, עניינת של התכלית של הפלסטיין מיוזיק אקספו. עכשיו, זה לא אומר שלא היו בעיות. ושוב, אני משתף אתכם בבעיות שהן מעולם האינדי, מעולם להיות עצמאי ולאכול אותה, לפעמים. יש פה כתבה שכתבו עלינו בגארדיאן ב-2017, שכתבו על אותה יוזמה מוזיקלית, אותו פרויקט מעניין שמחבר במוזיקאים פלסטינים ואנשים מעולם המוזיקה, פסטיבל המוזיקה האקסטרימי הזה, שבו הולכים גם למחנות פליטים ומברקים פלסטינים ויושבים עם פלסטינים ונותנים להם סדנאות, ואחר כך כולם שותים ורוקדים ביחד בלילה. הכתב שהגיע וכתב את הכתבה הזאת בגארדיאן ב-2017, תום, הגיע לכאן בפעם הראשונה. עכשיו, היה לנו גם מאוד מאוד קשה להביא אותו, היינו צריכים לשלם על טיסה שלו, ועד כדי כך, הגארדיאן עשו לנו טובה שהם מפרסמים את הדבר הזה. הבן אדם הסתובב בפלסטין, נפגש עם פלסטינים, הלך למחנות פליטים, מה הוא כתב בסוף?
מתוך הכתבה שהוא כתב אותה, הוא כתב את המילה אפרטהייד 7 פעמים. הוא פשוט ראה אפרטהייד בעיניים. זה עבר העריכה הראשונית, וזה עלה לאתר של הגארדיאן. התחלנו לשתף את זה, וואלה, יש לנו כתבה בגארדיאן, כתבה מחמיאה, וואלה, גם נכונה פוליטית, התום כתב אפרטהייד, הוא באמת ראה אפרטהייד בעיניים, וכתב את זה. ואז מגיעה הוראה מלמעלה, להוריד את הכתבה הזאת. פשוט הוריד אותה לשבוע. אם הייתם לוחצים על הלינק, היה עולה לכם דף שאמר משהו כמו pending review או משהו כזה, לא יודע. והורידו את המילה אפרטהייד, את האזכורים של המילה אפרטהייד, משבע פעמים לפעמיים. עכשיו, שהיינו בקשר עם תום, שרב עם האורחים על זה בזמנו, אמרו לו, למה כתבת אפרטהייד? הלכת לסקר מוזיקה. אומר להם, אני לא אשם, אני עיתונאי. אני כותב מה שאני רואה. אני ראיתי מוזיקאים שחיים באפרטהייד, בתנאי אפרטהייד, ומנסים ליצור מוזיקה. זה המסר שלהם לעולם. המילה אפרטהייד נשארת בכתבה. אני לא מוריד אותה. אפשר להתווכח על מספר הפעמים, זה היה ממש סאגה שלמה, סאגה שנמשכה שבוע, עם הגארדיאן שאמור להיות שמאלני. ובסוף הגארדיאן נמצאה פשרה, כי גם לנו היה אינטרס שהכתבה הזאת תופיע. והסכמנו להוריד את המילה אפרטהייד כמה פעמים, תום הכתב גם הסכים, ובסוף הכתבה כן חזרה לאחר שבוע. אתם יכולים לקרוא אותה, אם תחפשו בגוגל, Paris Music Expo, The Guardian, תמצאו אותה. כך שקשה, קשה, העולם לא תמיד מקבל את הדברים האלה, לא תמיד מקבל את מה שאנחנו מנסים לעשות. גם הגארדיאן, באנו ודיברנו אותו בשפה שהוא לא כל כך הבין אותה, מה קשור אפרטהייד למוזיקה עכשיו? אז ניסינו להסביר לו שאנחנו מדברים על cultural resistance, על התנגדות תרבותית. כן, אני לא בא להגיד, תראה איזה אפרטהייד לא טוב לי. אני בא להגיד, כן, תראה איזה אפרטהייד לא טוב לי, ובכל זאת תראה מה אני מצליח ליצור עם כל הלא טוב הזה שיש סביבי. אל-ג'זירה גם כן באו ונתנו לנו סיקור די חמוד. יש כתבה של איזה שתי דקות, כדי קצת לתת לכם, טעם ממה היה באקספו הראשון ב-2017. זה לא ארוך מדי. For the organizers, it's been a year and a half of hard work to get this far. But now the stage is set, the bands play as Palestine Music Expo 2017 gets underway. It's the first of its kind in the occupied Palestinian territory. For Rami Yunis, who pushed to create the event, it's not just about the music, but public image. People, when they hear about Palestine, they immediately think apartheid, they think occupation, they think dead people, they think prisoners. They don't think culture, they don't think music. So this is us trying to connect the local music scene with the worldwide music industry. The expo has brought local musicians into contact with people from the music industry across the world. They've been running classes on everything, from how to get booked at music festivals to getting paid to make music. For the bands, it's been a real eye-opener. Workshops and the program that they planned ahead for the next 3 days, sort of they foster this proximity to these platforms that have been distant for a long time. And that proximity really helps us with experience, with information, with knowledge. But this is the West Bank, and politics and occupation are never very far away. We definitely escape, we have fun, we enjoy, we sing, we drink, we do amazing stuff. But at last, I'm gonna pass these checkpoints again. I'm gonna have to talk to that soldier so I go back to my home. It doesn't feel good, but that's life. But for tonight, at least, it's time to cut loose and forget about the outside world for a while. At least until you have to cross a checkpoint again. Imran Khan, Al Jazeera, Ramallah. למי שלא דובר אנגלית, הם די סיכמו את מה שאמרתי. אני אישית ביקשתי מאותו כתב לא להתייחס כל כך לפוליטיקה. אמרתי, עזבו אותנו מפוליטיקה, עזבו אותנו מכל הדברים האלה, והוא מצא את עצמו לא יכול שלא להתייחס לזה. כך שהפוליטיקה תמיד נמצאת סביבנו. אוקיי. עכשיו, זה שיש קשיים לתעשיית המוזיקה הפלסטינית
וזה שכן, חלק גדול מהקשיים האלה מגיע מהכיבוש, מגיע מישראל, כל הדברים האלה שאנחנו מדברים עליהם כל הזמן, זה נכון. אבל לצערנו, לא כולם בפלסטין ולא כל הפלסטינים מבינים מה אנחנו מנסים לעשות פה. המושג הזה של, של התנגדות תרבותית או התנגדות, דרך, התנגדות לכיבוש דרך התרבות, הוא לא מובן מספיק לפלסטינים ולא כל הפלסטינים מכירים אותו. אספר לכם דוגמה קטנה. בפסטיבל האחרון שהיה לנו, באפריל 2018 ברמאללה, מה היה במרץ 2018, בסוף מרץ, אם זכו לכם? צעדות השיבה התחילו. צעדות השיבה בעזה התחילו. ביום הראשון של צעדת השיבה, הצבא הישראלי פשוט רצח בדם קר, משהו כמו 16 מפגינים, אם אני לא טועה. וזה קרה שבוע לפני הפלסטיין מיוזיק אקספו ברמאללה, שבו אנחנו אמורים לחגוג את התרבות והמוזיקה הפלסטינית. לא ידענו מה לעשות. כאחד שמתמודד עם, עם, עם תקשורת, לא ידעתי איך, איך להוציא הודעות לתקשורת עכשיו, איך אני אעשה הופעות מוזיקליות, כשבאז האנשים מתים, מפגינים ומתים. בסוף החלטנו כן לקיים את האקספו, כי זה עלה לנו המון המון כסף, כי הצלחנו להשיג מימון וחסויות, וכי כן חשוב לנו להמשיך את ההתנגדות התרבותית הזאת. וזה מה שפמפמנו גם כן לפלסטינים, כדי שיבינו, זה חלק מההתנגדות התרבותית שלנו. אנחנו לא רק מתנגדים בדרכים שאתם מתנגדים בהם לסגר ולכיבוש, אנחנו גם רוצים לעשות דברים אחרים. אתה תעשה את שלך ואני אעשה את שלי. עכשיו, אני כמובן כפלסטיני שנמצא תחת תנאי דיכוי הרבה יותר קלים ממנו, לא יכול להגיד לו את זה. קשה לי להגיד לו את זה, קשה לו להבין את זה בכלל. תחשבו על זה, אני יחסית פריבילגי למה שאנשים בעזה עוברים. ובכל זאת הצלחנו למצוא שם כמה שותפים, כמה אנשים שהדהדו את המסר שלנו והתמחו בנו. ב-PMX האחרון אנחנו גם הקרנו, עשינו לייב סטרימינג ואנשים בעזה הצליחו לראות אותנו, אנשים פשוט ישבו וצפו במה שהתרחש על הבמה ברמאללה. ובכל זאת ובכל זאת ובכל זאת, כמה כלי תקשורת שמקורבים אולי לכוחות יותר שמרניים בחברה הפלסטינית, תקפו אותנו ואמרו שלא יכול להיות שבזמן שבו אנשים מתים, אתם חוגגים ושותים ו... פשוט לא ראו את זה כמו שאנחנו רואים את זה, לא צריך לראות את זה כ-cultural resistance, מה שכל כך רצינו שהם יבינו. כך שההתנגדות לדבר הזה היא לא קיימת רק בתוך ישראל, היא לא קיימת רק בתוך המנגנון הישראלי שמדיר את הפלסטינים מהמיינסטרים, במקרה הזה המיינסטרים התרבותי מוזיקלי, היא קיימת גם בתוך החברה הפלסטינית עצמה לפעמים, שלא מבינים למה צריך את המוזיקה הזאת עכשיו שאנשים מתים, לא תמיד מבינים את זה. כך שהייתה לנו בעיה רצינית מאוד איתם מהבחינה הזאת. ואנחנו לא הפסטיבל היחיד שנתקל בבעיות, בוא נגיד, פנים פלסטיניות. אנחנו מדברים על יוזמות עצמאיות לגמרי, על חבר'ה צעירים בדרך כלל שמקימים פסטיבלים. בואו נביא את פסטיבל הסרטים בחיפה, את חיפה אינדפנדנט פילם פסטיבל, כדוגמה. בפסטיבל האחרון בחיפה, שהתקיים בפברואר 2018, הוצג סרט, היה אמור להיות מוצג סרט, של במאי בשם מועייד עליין. שם הסרט הוא The Reports on Sarah and Salim. אלא ששבועיים או שלושה לפני, ה-BDS, תנועת החרם, הוציאה קריאה להחרים את הסרט של אותו יוצר פלסטיני, בגלל שהוא עבר על הגיידליינס של ה-BDS. אבא מאי, בגלל שהוא בעל, הוא מ-67, כך שהוא בעל תעודת זהות כחולה אמנם, אבל אין לו אזרחות, יש לו תושבות, כך שטכנית הוא מוגדר כאדם שחי ב-67, ולאדם כזה, לפי חוקי ה-BDS, אסור להעסיק, אסור לעבוד עם ישראלים, כי זה נחשב לנורמליזציה. אבל מה לעשות, שמועייד הבמאי, יש לו דמויות ישראליות בסרט, והוא בחר בשחקנים ישראלים כדי שישחקו. ה-BDS ראה את זה הפרה של כללי ה-BDS, היו שם גם כל מיני ניואנסים קטנים, אני פשוט חוסך לכם חלק גדול מהסיפור, והם פשוט קראו להחרים את הסרט הזה. עכשיו, זה סרט פלסטיני, ואני תכף אדבר על תעשיית הסרטים הפלסטיניים. אנחנו לא רוצים יותר מדי סרטים. מאותה סיבה שאנחנו גם לא רוצים יותר מדי מוזיקה, לא כמו שאנחנו צריכים לפחות ויכולים, כי פשוט אין תקציבים. אז עד שבמאי פלסטיני מצליח ליצור סרט, לבוא ולהחרים אותו, אז יש את פסטיבל הסרטים בחיפה. הסרט הזה היה אמור להיות מתוכנן, היה אמור להיות סרט הפתיחה של אותו פסטיבל. המארגנים, שדי חששו מקריאות ה-BDS, אמרו, אוקיי, אנחנו גם נחרים את הסרט הזה ולא נקרין אותו אצלנו. אנחנו נשמע ל-BDS. וזה עורר התנגדות מאוד מאוד גדולה בקהילה הפלסטינית.
בקהילת הקולנוע הפלסטינית. חלק גדול החרים, בחל להחרים את, את, את הפסטיבל הזה. אני הייתי במסיבת העיתונאים של היום הראשון של, של הפסטיבל, של פסטיבל הסרטים, וכולם דיברו רק על זה. כולם דיברו רק על, על איך, איך זה שאתם לא, שאתם לא מקרינים סרט פלסטיני. אז מה עם BDS קרה להחרים אותו? אני כמארגן פסטיבל בעצמי, כמארגן ה-PMX, הבנתי אותם. הבנתי את מערך השיקולים שלהם, הבנתי את הסיטואציה הקשה שבה שמו אותם. כך שהמצב המורכב שלנו כפלסטינים מקשה עלינו לעשות את היוזמות האלה, גם בגלל הישראלים ולפעמים גם בגללנו, אנחנו הפלסטינים, שלא מצליחים להתגבר על חילוקי הדעות שלנו ולא תמיד מסכימים על אותם אסטרטגיות להתנגד לכיבוש. טוב, אני אדבר קצת, אני לא חושב שיש לי... אגב, אתם יכולים לשאול שאלות, זה בסדר לשאול שאלות ולעצור אותי באמצע וכאלה, אנחנו לא יותר מדי אנשים פה, בבקשה, כן. מה, היית מנומסת כל הזמן הזה? שאלה טובה. יפה. אז לשאלה הראשונה לגבי, שאלתי אם אנחנו יכולים לעשות את זה, ואם ניסינו לעשות את זה בעזה, אז לתשובתך כן. לא הזכרתי את זה מפת חוסר זמן, אבל, קוצר זמן, אבל, אבל ביום הראשון של, של צעדת השיבה, שהתחילה צעדת השיבה ב-30 למרץ, קיימנו אירוע בעזה. קיבלנו לפסטיבל שלנו 4 להקות מעזה, ופנינו למנהל האזרחי ולצבא, וביקשנו שיוציאו להם אשרות, להכניס אותם לרמאללה. הצבא מן הסתם אמר לנו לא, חפשו את החברים שלכם, אז החלטנו פשוט לעשות מיני PMX, מיני פסטיבל ברמאללה. אלא שאותו מיני פסטיבל לא קרה בסוף, בגלל צעדות השיבה, עשינו את זה יום למחרת, בלי קהל, הקלטנו אותם שרים, ואז הקלטנו, וסעד שמנו את זה על הבמה המרכזית ברמאללה, ביום הפסטיבל עצמו, שבוע אחרי. כך שבעזה יש לנו שותפים לזה, זה, הם נקראים הקונסרבטוריון של אדוארד סעיד, ויש להם גם סניף ברמאללה, והם אחלה ומגניבים, ומוזיקאים גם מאוד מאוד טובים, חלק גדול מהעזתים, מוזיקאים מדהימים ממש. ופשוט מאוד, מה ש... אגב, זה יעניין אתכם, אני לא יודע אם שמתי את זה במצגת כאן, אני חושב ששכחתי לשים את זה במצגת, אבל זה משהו שאתם חייבים לראות אותו. אחד האומנים שהופיע אצלנו הלך לצעדת השיבה עם מצלמות ופשוט מאוד, למה אני לא ביוטיוב? ופשוט מאוד הקליט שיר ועשה מזה וידאו קליפ, ואת הוידאו שלו הקרנו ב-PMX מעל הבמה המרכזית והסברנו שאותו, שאותו אומן, אותו זמר, אותו ראפר לא יכול להגיע. وعدا بفكر الدم ممكن يروح سودا واقف بمكان اللي من زمان رسم لي خط وهمي بشوفوش امان كان طاير حمام بنادي بعودا فتكبى وعمل لي من جاز وضباب يوم لرد ندا لبينا النداء مهم القناصة بتصيد الشباب بتحدى النيران دخان الكوشوك انا طالق عنان مشونا ومشوك انا عائد لارض انا خالع الشوك لو مش عارفين اش بيدك ما كانوش حشوف سلمي وقفت صدر ما خفت مهما تعنفت مهما تكلفت ناديت ما وقفت عفت وقرفت ما شفتش الوانه وما كنتش ملتفت ايش استفزهم ايش اللي هزهم كيف ما شافوش بعيون رعب صورب نفسهم عالقا كأسهم تعود عشوفتنا من بين سحب شافونا طالعين الاف والاف كيف لسه صمدين بعد سنين عجاف فكر ضابعين اصاب البريء لا تحزن شهيد ورد وقطاف فكر هيك بنهي الوجود لو حمل حدود ما نعود حنعود لو بنى جدران لو حط جنود واليوم موعود لو بعد عقود بتحدى النيران دخان الكوشوك انا طالق عنان مشونا ومشوك انا عائد لارضي انا خالع الشوك لو مش عارفين شبيدك ما كانوش حشوك
حنعود لو بعد عقود حنعود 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 لو بعد عقود حنعود حنعود لو بعد عقود حنعود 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 لو بعد عقود حنعود נחמד הזה קוראים MC גזה. עכשיו תחשבו, אני רוצה שתחשבו טוב טוב ותבינו בדיוק למה אני אראה לכם את הדבר הזה. בזמן הצילומים האלה הבחור הזה היה בכלל היה אמור להיות אצלנו ברמלה, על הבמה שלנו של הפלסטיין מיוזיק אקספו. מנעו ממנו להגיע לרמלה, אז אמרנו אוקיי, אז נעשה מיני PMX בעזה באחד המרכזים התרבותיים. בגלל צעדות השיבה זה לא התקיים, כי אנשים מתים, בתי חולים, אמבולנסים, הרוגים, פצועים, כל עזה בכאוס אחד, אחד גדול. אז מה שהוא החליט לעשות, הוא פשוט ירד להפגנות ועשה את הדבר הזה. זה מה שהוא עשה. זה מה שהוא עשה. אנחנו לא ויתנו על האפשרות של לשים אותו על הבמה המרכזית, כי הרגשנו שזה פשוט עוול שלא יתואר, שהבן אדם הזה, בגלל מה שעושים לו, לא יכול להציג את המוזיקה שלו ולא יכול לעשות נטוורקינג עם אותם אנשים חשובים מתעשיית המוזיקה העולמית. כך זה לגבי השאלה לגבי עזה. עכשיו שאלת אותי עוד משהו לגבי כוחות או תקציבים או קרנות מהעולם הערבי. עכשיו, אנשים חושבים שלפעמים חושבים שלא נותנים לנו כסף או שאין לנו מספיק גישה לכספים או קרנות בגלל שאנחנו, נגיד אני אישית פלסטיני אזרח ישראל. זה משתנה. זה משתנה, בקרנות גדולות בעולם הערבי ומממנים גדולים בעולם הערבי, מבינים את המצב הייחודי שלנו, וזה לא מה שמרתיע אותם לתת לנו כסף. באופן עדיין די תמוה לדעתי, אנחנו לא על הרדאר שלהם. כן, אנחנו לא על הרדאר שלהם. ומה שאנחנו נוסעים לעשות, ואחד הלקחים שלמדנו מהפלסטיין מיוזיק אקספו הראשון והשני, זה שלא דיברנו עם תעשיית המוזיקה הערבית מספיק. לא הצלחנו להביא מספיק אנשים מתעשיית המוזיקה הערבית, לא הצלחנו להביא אנשים ממצרים, מצפון אפריקה, ואנחנו עובדים על זה השנה. ב-PMX השלישי, PMX 2019, יהיו נציגים של תעשיית המוזיקה הערבית. אוקיי, אנחנו לא על הרדאר שלכם, נדחוף את עצמנו בכוח לרדאר שלכם. כך שכן, זה משהו, זה משהו שנושא מאוד מאוד כואב מהבחינה הזאת. מה שמביא אותי לנושא שגם כן לא הכי קל לדבר עליו, אין לי יותר מדי זמן, אני אגיד על זה כמה דקות, כי זה בכל זאת משהו גם כן שביקשו ממני לדבר עליו, על תעשיית המוזיקה, סליחה, על תעשיית הקולנוע הפלסטינית. דיברנו מקודם על פסטיבל חיפה עצמאי לסרטים, זו יוזמה שכמו PMX, היוזמה שלה היא לחבר את סצנת הקולנוע המקומית עם הקולנוע העולמי, לשים את סצנת הקולנוע הפלסטינית על הבמה. השנה, ב-2018, היה לי העונג להשתתף בפסטיבל הסרטים בקאן, להיות חלק מהמשלחת הפלסטינית הראשונה אי פעם לפסטיבל הסרטים היוקרתי הזה בקאן. אני גם מביים סרט, אבל לא נדבר עליו עכשיו. הסרט לא מוכן, פשוט הקרנו עבודה work in progress. הכניסו אותנו שם וביקשו מאיתנו להקין 4 סרטים פלסטינים מול צמרת התעשייה הדוקומנטרית באירופה. זו פעם ראשונה שקורה דבר כזה. ופשוט הרגשת החשמל באוויר, אני זוכר את הצעדה לשם מהמלון בבוקר, ללכת ולהיכנס לאולם ולהציג תאים מהסרט ולדבר על הסרט, ובחיים לא עשיתי חזרות כמו שעשיתי לפני שעליתי ודיברתי ביחד עם הבמית השותפה שלי. עכשיו, למה אנחנו עושים את כל הדברים האלה? למה אנחנו מציגים שם? אגב, המדינות האחרות שהציגו הן גם מדינות כמו פלסטין, הן מדינות שיש להן בעיה להשיג תקציבים וליצור קולנוע. אלג'יריה, ארגנטינה, קניה, אם אני לא טועה, אלה היו המדינות. אז איך זה? איך זה שיוצאים פלסטינים, לא מצליחים לקבל כסף? אני כבמאי פלסטיני, עשיתי crowdfunding קמפיין, אני פונה לכל העולם ומבקש כסף. קרנות מהעולם הערבי לא תמיד מסתכלות עליי, לא תמיד מתעניינות בנו. וההחלטה שיצאה מאותה משלחת פלסטינית, שאליה גם הגיע שר התרבות הפלסטיני, שר התרבות של ממשלת פתח, ששוב, אני לא מעריץ גדול שלה, אבל אותו בחור ספציפית אני באמת מאמין, שפשוט התחיל לקדם יוזמה של לפתוח קרן קולנוע פלסטינית. עכשיו, זה לא, אולי, אני ראיתי אותו יושב עם נציגים משוויץ, עם נציגים ממשלות גרמניה, ויכול להיות שהדבר הזה כן יקרה. אם הוא יקרה, הוא לא יקרה בקרוב, אבל זה שינוי, זה משהו שהוא חדש.
יכול להיות שתהיה לנו קרן קולנוע פלסטינית. יכול להיות שזה מה שישים אותנו על הרדאר, זה מה שיקל על יוצאים פלסטינים עכשיו ליצור. כך שהבעיה הזאת קיימת. ובסוף, בסוף, בסוף, אני כיוצר, תמיד תהיה לי את הדילמה הזאת. אני מביים עכשיו סרט, אני בונה עכשיו מיצג, אני רוצה להקליט אלבום. תמיד תהיה לי את הדילמה הזאת, האם לפנות למדינה או לא לפנות למדינה. האם לקחת כסף שמגיע לי מהמדינה, ולריב עם מירי רגב על כסף שמגיע לי, או להגיד, סקרו את, אני אלך לעולם ואני אעשה את זה לבד. כרגע, מה שהדור השלישי של הנקבה, מה שאנחנו מצליחים לעשות, הוא תחילתה של מהפכה לפי דעתי. אנחנו פונים לעולם ועושים את זה פשוט לבד. לא תמיד זה עובד, לא תמיד זה מספיק, אבל זו רק תחילת הדרך ואנחנו מקווים שנגיע לעוד מקומות. עכשיו, אני חוזר קצת, כי שאלתם אותי על חיפה, שאלתם אותי על איפה בכל זאת יש חיי תרבות בפלסטין, ויש חיי תרבות בפלסטין. יש חיי תרבות עשירים מעמיד בפלסטין, למרות הכל. חיפה של השנים האחרונות חוזרת להיות חיפה של לפני 48. חיפה של לפני 48 הראתה סממני אורבניזציה ומודרניזציה. היו פאבים בחיפה. היו במות להופעות. היו ערבי שירה בחיפה. אגב, לא רק בחיפה, גם בירושלים ויפו. כל זה נפסק ב-48, והיום אותו דור שלישי של הנכבה מחיה את זה שוב. רק לפני שבועיים נפתח בר וניו להופעות מדהים. אתם חייבים לבקר אותו, אני הייתי שם ואמרתי בתל אביב לא ראיתי מקומות כאלה. רק בניו יורק, לונדון וברלין אפשר לראות מקומות כאלה. וניו מדהים. זה נקרא בר פטוש, מקום להופעות של עד 400-500 איש. מדהים לפי דעתי. חוץ מזה, יש גם מקומות כמו קברית, כמו מסחה, גם כן וניוס שנפתחו בשנים האחרונות, שבהם היה מופיעה באופן קבוע, והיה יודעת שיש לה במה להופיע בה ולנסות מוזיקה חדשה, ולעשות הופעות אינטימיות לקהל. שוב, זה משהו שלא היה עד לפני כמה שנים. ופסטיבל הסרטים שהתקיים בחיפה, כך שיש איזושהי תנועה ערה של חזרה לחיפה. אותו דבר אגב קורה גם ברמאללה. גם אם ברמאללה יש פחות כסף, ברמאללה יש פחות אפשרויות לפעמים, גם ברמאללה. אני אישית יוצא לבלות ברמאללה, ואני נהנה הרבה יותר מלבלות בתל אביב. לא רק בגלל שאני מרגיש שם, כי כולם מדברים את השפה שלי וכל זה, ואני מרגיש בבית, כי פשוט העיר חיה, והעיר נושמת וצורכת תרבות. ויש שם גם כן קרנות מקומיות, אמנם קרנות פלסטיניות קטנות ולא הכי עשירות, שגם כן, אבל הן גם כן מנסות ותומכות בחיי התרבות. עכשיו, שאלת אותי, אדוני, שאלה מאוד מאוד חשוב, אמרת משהו מאוד מאוד חשוב, ואני חושב שבזה אני אסיים, ואחר כך אם יהיו לכם עוד שאלות. אמרת, אולי, כששאלתי למה לעשות בכלל פלסטיין מיוזיק אקספו, למה לעשות יוזמה תרבותית כזאת, אמרת, אולי דרך התרבות, במקרה שלנו דרך המוזיקה, אפשר לחבר בין יהודים לערבים. אני זוכר שהקמנו את הפלסטיין מיוזיק אקספו, במקור, אחד השותפים שלנו היה בכלל בחור ישראלי, שאיכשהו מצא את עצמו איתנו. אותו בחור שלא הכרנו דיבר על דו-קיום ועל לעשות דברים שהם דו-קיום ולקרב ולבבות ולעשות בין מוזיקאים ערבים למוזיקאים ישראלים. אמרנו, רגע, אבל אתה שוב מגביל אותנו עכשיו. זה לא, it's not about co-existence. אני קודם כל, אתה נמצא כאן ואני נמצא כאן. אז אתה רוצה לקרב את הלבבות שלנו, כן? אולי אני אהיה כאן ואז ששנינו בלבל הזה, נתחיל לדבר על לקרב לבבות ולחשוב על דו-קיום אמיתי. לא במצב הנוכחי שבו יש חד-קיום, שבו אתה מתקיים, שבו אתה מצליח להתקיים תרבותית ולממש את עצמך, ואני לא. הוא לא הבין את זה, אז לקח לי המון זמן להסביר את זה, בסוף הוא כן הבין את זה. כך שהפרויקטים האלה שאתם רואים, גם פסטיבל הסרטים העצמאי בחיפה, זה פסטיבל שלא פונה לקהל ישראלי. PMX לא פונה לקהל ישראלי. אותי, אני זוכר שב-PMX האחרון הארץ פשוט התחננו לבוא ולסקר אותנו. בסוף הצבתי רשימת תנאים משוגעת לגרמה שידעתי שהם יגידו לי לא, ובסוף אמרו לי לא. לא עניין אותי בכלל לפנות לקהל ישראלי. אם יש ישראלים שכן יודעים על הפרויקט הזה, הם more than welcome to come, כאילו זה מוזיקה. תבואו, תהנו. אני לא פונה לקהל ישראלי. יותר חשוב לי הקהל הפלסטיני, להעצים את הקהל הפלסטיני, לתת לקהל הפלסטיני גישה למוזיקה.
בפסטיבל הסרטים בחיפה, הם לא פונים לקהל ישראלי, אבל האתר שלהם באנגלית, התוכניה שלהם באנגלית, והם כן אומרים, אם ישראלים רוצים להגיע ולראות סרטים בתרגום באנגלית, סרטים ערבים בתרגום באנגלית, שיביאו, שיגיעו. תפדלו, זה קולנוע, אנחנו לא מגבילים אף אחד. אבל מראש אנחנו פונים יותר לקהל פלסטיני, כי אנחנו רוצים לספק לקהל הפלסטיני תרבות. אנחנו נותנים מצרך לקהל פלסטיני שאין לו אותו. כך שמבחינת סדר עדיפויות, זה פשוט סדר עדיפויות שלנו. וזהו אני חושב, אני לא, אם יש לי עוד כמה נקודות להגיד. טוב, תכננתי לדבר על עוד דבר או שניים, אבל נראה לי שדי מציתי את הזמן שלי, כך שאני אשמח אם יש לכם שאלות ותרצו לשאול, לדון, להתווכח על משהו. אבל עדיין אתה צריך מישהו שיכוון אותך, מישהו שילמד אותך איך לעשות את הדברים האלה. נכון, יש הדרכות ביוטיוב, יש כל מיני כאלה. פתוח, נכון. תודה. אתה יודע, ששירה בציבור והורה ודברים שלקחו מהתרבות הרוסית בכלל, ובשנות ה-70 התחילו קצת, קיבלו פתאום, שמעו רוק ופופ בחוץ, וניסו לעשות את זה גם כאן. אז אני חושב לגמרי שהדור שלכם, שלי, הרבה יותר פתוח לזה. זה לא רק תלוי... זה לא רק תלוי מיקום, זה לא רק תלוי... כן. נכון, היום יש לי סמארטפון וחשבון בפייסבוק באיזושהי סושיאל מדיה, אני יכול להיות עיתונאי, אני יכול להיות במאי, אני יכול להיות מוזיקאי, אני יכול להיות מה שאני רוצה. זה שפלסטיני יכול לעשות את זה, זאת אומרת שגם המון ישראלים והמון אמריקאים והמון צרפתים יכולים לעשות את זה, כך שהתחרות גדלה. ועדיין, למי שיש חברה, למי שמגיע מסצנה מסודרת, ממנצ'סטר נגיד, אני אתן לך מיד. סליחה. סליחה. מנצ'סטר לדוגמה, בוא ניקח את מנצ'סטר. מנצ'סטר היא לא עיר עשירה מדי, כן? היא לא גם עיר עשירה מדי תרבותית, אבל היא עיר עשירה מוזיקלית. אני מביא את מנצ'סטר עכשיו כדוגמה, דווקא כי מנצ'סטר עכשיו קורה שם משהו. לפי דעתי, הסצנת המוזיקה הכי מעניינת באנגליה היום, דווקא במנצ'סטר. במנצ'סטר יש תרבות של הופעות, אתה הולך שם ברחובות ופשוט כל שני מטר יש לך וניו שבו מופיעה להקה. לפעמים מול שניים או שלושה אנשים. אבל התרבות שם של ההופעות היא כל כך... עכשיו, אתה צריך את זה. You need to practice. אתה צריך קהל. היה, לא את הזמרת שהייתה לפני שנה או שנתיים. כי היא השתפשפה, היא הופיעה יותר, והיא טובה, והיא נתנה אחלה הופעה ב-PMX האחרון, והיא תיתן הופעה יותר טובה ב-PMX הבא. אז אתה עדיין צריך, כאילו נכון, זה לא טכנולוגית, העניינים הופכים ליותר ויותר קלים, אבל עדיין צריך את המסגרת, צריך את המסביב. זהו, זה כל העניין, שאני הייתי רוצה להיות את כל החברה הפלסטינית פתוחה. לא כולם כאלה, לא כולם. כן. מה עם התנועות האסלאמיות שם? כן, יש את אלה, נו. אז לא, אם אני לא יכול, אין לי מה להתווכח, אין לי מה להתדיין עם מישהו שבא ואומר לי, למוסיקה חרם. מוזיקה חרם, מוזיקה זה פסול, מוזיקה זה לא, זה נגד אלוהים, זה נגד הדת, אין לי מה להתווכח עם מישהו, אין לי, זה כמו, כן, גם ליהודים יש את זה, וגם,
זה, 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 זה כמו לדבר סינית עם בן אדם. אז זהו, ש, זהו, שלמזלנו, בגלל שאנחנו עושים את זה במקומות... לא, לא. למזלנו, בגלל שאנחנו עושים את זה במקומות שהם יותר ליברליים ויותר פתוחים, כמו רמאללה, כמו חיפה, כמו זה, אין את, ה, את הדומיננטיות של, של אותם כוחות שמנסים ככה קצת להשתלט, או קצת לשמוע על מסגרות שהן יותר פוריטניות, יותר שמרניות. אך ש, כך שכן, זו בהחלט בעיה, ואם את זוכרת, דיברתי מקודם על הדוגמה של עזה. האנשים שבאו ויצאו נגדנו כשקיימנו את PMX האחרון בגלל מה שקורה בעזה, היו אנשים שמקושרים, כן, לתנועה אסלאמית, לחמאס, לג'יהאד בעזה, שלא, שאין לי מה, אני ניסיתי לדבר עם אחד או שניים מהם, אין, זה לא אותה שפה. זה לא אותה שפה, הוא לא מבין את עולם המושגים שלי, אני דווקא מבין את שלו. אני מנסה להסביר לו שמה שאני והוא עושים משלים אחד את השני. אני לא, אני כואב לי, כואב לי. כואב לי, כשהיינו, ממש כואב לי. אני בכל, היינו יורדים מהבמה ברמאללה וכולנו נכנסים לאינטרנט לראות מה יש הרוגים, אין הרוגים, מה הולך בעזה. אני... בבקשה. הרי משהו בגלריה בארץ נראה לי, על איזושהי תוכנית קולנוע, על איזושהי הקצבה ממשלתית לקולנוע בפריפריה או משהו? כן. מה זה כאילו מהתוכנית? כן. תוכנית של משרד התרבות משהו, הישראלי? לא? אם זו תוכנית ישראלית, אני לא מכיר אותה, אני יודע שיש את חוק הנאמנות עכשיו של מירי רגב, ש... על זה אני יודע. לא יודע, אבל יש קיימת, שוב, קיימת יוזמה לעשות, כאילו להקים קרן קולנוע פלסטיני. זה ייקח זמן, זה ייקח שנים לפי דעתי, אבל היוזמה התחילה. עכשיו, שוב, כמו בכל הדברים שאיכשהו הרשות הפלסטינית המושחתת קשורה אליהם, לך תדע מה יקרה עם זה. אחת הסיבות אגב שבהם אנחנו מקפידים על להיות אינדי ולא לקחנו כסף מהרשות הפלסטינית ולא מאף ממשלה ולא מאף איזשהו גורם ממסדי, זה כדי פשוט להתרחק מכל השחיתות שלהם ומכל ה... כל האפשרות שהם יבואו ויכשילו אותנו. אנחנו מאמינים שהרשות הפלסטינית היא בכלל קבלן מבצע של הכיבוש, כך שמה שישראל עושה הם עושים, כך שאנחנו צחקים מהם כמו מאש. שר התרבות הפלסטיני הוא מקרה מיוחד, הוא באמת אחד שמנסה לעשות שינוי, אני לא יודע עד כמה ייתנו לו, אבל נחיה ונראה. אז... יפה. עכשיו בדיוק דיברנו על זה בנסיעה מחיפה. צריך להבין את החברה הפלסטינית ולהבין שהיא במקומות מסוימים קשה להשוות אותה לחברה מערבית, כי פשוט אנחנו לא שם, בגלל מגבלות שונות ומשונות. לא רק. נשיא בנק פלסטין בא ונתן לנו $20,000 מהרווניו שלו וביקש שלא נפרסם בכלל. אנשים באו ונתנו כסף. הגיסו הפלסטיני של קריס מרטין מקולדפליי נתן לנו $27,000 לפי-אם-אקס האחרון. יש. אני רוצה יותר, כי זה לא מספיק. אני רוצה יותר. עכשיו, כן, עכשיו, יש כאלה, לא מספיק. אבל זה גם כן משהו שמשתנה. מי היה חושב בכלל לפני כמה שנים, שאיזה פלסטיני בקליפורניה יתרגש מהרעיון של PMX ויתרום לנו $27,000 כדי לעשות את הדבר הזה? זה משתנה. אנשים מתחילים להבין את החשיבות של התרבות. אני אגיד לך יותר מזה. היו לי פחדים מסוימים כשהתחלתי crowdfunding campaign, קמפיין מימון המונים, כדי לסיים את הסרט שלי סוף סוף, שאני כבר עובד עליו 4 שנים. קינן בי חשש אדיר שבו אני רואה שבדף התרומות שלי, באינדיגוגו, אני רואה יותר תורמים אמריקאים או תורמים ישראלים, יהודים, מאשר תורמים פלסטינים. לשמחתי יצא 50-50. גם הבמאית השותפה שלי היא יהודיה אמריקאית. אז יצא 50-50. יצא ש-50% נתנו לנו פלסטינים. אמנם הפלסטינים תרמו ב-$20, $50, מובן לגמרי שלא תמיד יש להם את הכסף, אבל תרמו. היה לנו 300 תומכים, 150 מתוכם היו פלסטינים, זה פשוט חימם את הלב.
כך שהמודעות, יש מודעות שהולכת וגוברת, ובמקביל, כמו שמעלמי משדולין, לא יכול להגיד, אני כמי שמעלמי, מה שהמורה שלי אמרה, יש גם את האלמנטים היותר שמרנים בחברה הפלסטינית, שמה לעשות, גם להם יש מימון, וגם הם, יש סביבם בעלי הון ואנשים שיכולים לממן, אבל הם מממנים רק את הדברים שלהם ופחות משקיעים בתרבות. לא דיברתי על צריכה, דיברתי על יצירה. יפה, יפה, מעולה, מעולה. כדי שתרד לסוף דעתי, גם אני הייתי בגואטמלה, גם אני הייתי במקומות כאלה, כדי שתרד לסוף דעתי, אני אמשיך עם הדוגמה שלך. כמה אומני ג'אז גואטמלים אתה מכיר? כמה אומני ג'אז גואטמלים made it והצליחו? לא, זה משנה, לא, זה בדיוק, זה משנה. לא, אני דיברתי על יצירה, עכשיו בגלל שאין, שנייה. אז... נכון, זה לא יהיה נכון. מצד שני, אמרתי גם שיש מספיק אנשים, יש המון אנשים כמו היה, וברגע שאתה יודע, אנשים מגיעים עם דעות קדומות לפלסטין, באים ואומרים, וואלה, יש להם כיבוש, יש להם חומה, יש להם סגר עזה, לא יודע מה, בטח לא יודעים לעשות מוזיקה, בטח לא עושים מוזיקה בכלל. ואנשים שמגיעים מחול נדהמים מכמות המוזיקאים שיש כאן. עכשיו, כן, אני מסכים איתך, זה מאוד תלוי תרבות, אני לא יכול עכשיו לפתוח בר להופעות באום אל-פחם. אני לא יכול. יש מקומות שאני לא יכול לעשות את זה בהם, אבל יש מקומות כמו חיפה שאני כן יכול לעשות את זה, וזה דווקא כן קורה. עדיין, זה לא קורה במספרים שאנחנו רוצים, שהייתי חולם עליהם ושאני רוצה שהם יקרו, מסיבות חלק מהן תקציביות וכאלה. אבל עד כך, בשונה מגואטמלה, אנחנו לא... זה ישראל כאן. וכדי ליצור בגואטמלה, אתה כן, אתה יכול באיזה בקטה להקים מועדון ג'אז. כאן זה לא כל כך הולך ככה, זה קצת בעייתי. וכשאתה פותח וניו פלסטיני, כן, יאללה, סיימתי. וכשאתה פותח וניו פלסטיני, קופץ עליך הכיבוי, קופץ עליך המשטרה, קופץ עליך על העירייה. יגע, יש לך אישור לפתוח עד שעה 8? יש לך אישור אלכוהול בכלל? איך אני... כי יש כישרונות, אבל כמו כל מדינה... כמו כל מדינה ענייה, מספיק, אתה יודע, כשאין לך את התשתית הנכונה, כדי להסתכל על תעשיית המוזיקה המערבית, שצריך לבנות תשתית נכונה ולהגיע לעולם, ברגע שאין לך את התשתית הזאת, אין לך מפיצים, אין לך פסטיבלים גדולים, אתה תהיה פחות מוכר לחברות גדולות, ופחות יצא לסובבי הופעות, פחות המוזיקה שלך תגיע ליוטיוב, פחות ידחפו אותך, גוגל, ספוטיפיי, חברות הסטרימינג, פחות ידחפו אותך. זה פשוט, זה עולם ומלואו, כאילו, אנחנו לא בהרצאה עכשיו על תעשיית המוזיקה, אלא יותר על ההתנגדות הפלסטינית, אבל דווקא מעניין שהבאת את הדוגמה. כן. כן, כן. האמת שדווקא כן אפשר להשוות, כי יש שם תמאיה שעברו טבח בשנות ה-60, ויש גם דיכאון, יש דיכאון גם בגואטמלה, מה שנקרא, כן. כן, לא, אני מבין. אגב, אני מבין לגמרי את מה שאתה אומר, ואפשר להידען על זה, ובחלק גדול מהדברים אתה גם צודק, נכון. ובגלל זה אני גם אמרתי שהאשמה לא מוטלת רק על תעשיית המוזיקה הישראלית או על ישראל. יש גם אשמה גם עלינו, מן הסתם. טוב, אני חושב שאני סיימתי, נכון, סמח?